הדבר הגדול? כל אחד שמסתבך באמונה, מה השאלה שלו הראשונה? זה בעניין הבחירה. יש בחירה, אין בחירה, מה מומי? אז איפה זה נמצא בעיקר הדבר הגדול? מי היה הידוע שאחד מהראשונים שכתב הרבה בעניינים של דת וזה, זה היה הרמב״ם. בסיס ספר גדול, מורה נבוכים וקודמת. אבל הרבה לא יודעים שאת העניין של הבחירה הוא מסביר רק בין מורה נבוכים. בספר ההלכות שלו, איזה ספר ההלכות הרמב״ם חיבר? זה ספר יד החזקה. ספר יד החזקה לרמב״ם, זה הספר שהוא חיבר, לא פשוט בכלל. זה כל התורה נמצאת פה. קוראים לזה משנה תורה, יד החזקה. למה קוראים לזה יד החזקה? כי יד זאת יוד יוד דלת, יוד דלת זה בגימטרי 14. נגיד לך יש שם 14 ספרים. עכשיו הספר הראשון זה ספר המדע, בכל ספר מחולק לכמה נושאים. אז בספר המדע, בהלכות תשובה, הוא מביא שם בפרק ה', וזה ממשיך גם לפרק ו', את עניין של הבחירה. שם הוא ממש מפרט את זה ממש בעריכות. ודרך אגב, שהוא גם שואל שאלות שם מאוד מאוד חזק, מאוד קשות, שאפילו אנשים קשה מאוד להבין אותו. יש שאלה ידועה שהוא מסביר, שהוא עונה, שמה תאמר, והלא הקדוש ברוך הוא יודע כל מה שיהיה קודם שיהיה. ידע שזה צדיק או רשע, או לא ידע. אם ידע שהוא צדיק, אי אפשר שלא יהיה צדיק וכו'. שאלת הבחירה ידועה, אם הוא כבר יודע, אז הוא יודע וכו'. מה עונה הרמב״ם? תראו מה עונה הרמב״ם. הוא אומר שהתשובה לזה, תשובה ארוכה. איך הוא כתב? שתשובת שאלה זו ארוכה מארץ מידה ורחבה מן ים, וכמה עיקרים גדולים והררים רמים תלויים בה. או, אומר הרמב״ם שהתשובה לשאלות היא שאלה מאוד ארוכה. אבל, השאלה הזאת מסתעפת בהרבה הרבה עניינים. יש בזה הרבה הרבה עניינים בתורה שמסתעפים בעניין של הבחירה. עכשיו, מי שיראה גם הרעבד שואל, אם אתה לא נתשובה, אתה רק אומר שזה תשובה ארוכה, אז למה אתה בכלל שאלת את השאלה? אם הרמב״ם בסוף לא ענה בכלל תשובה, אז למה אתה בכלל שאלת את השאלה? למה אתה שאלת שאלה מאוד קשה של הבחירה, ובסוף מה אתה אומר? אין תשובה. זו תשובה ארוכה מאוד, לכן אי אפשר לכתוב אותה. תגיד שלא שאלתי בכלל שם לך את השאלה. אז אומר מרן, ראש הישיבה, הרב מזוז, אומר, שלמה הוא שאלת השאלה אותי? כדי להגיד לבן אדם, גם יענה לך השאלה אותי בראש, פעם אחת מישהו יעלה לו השאלה בראש, כמו שתמיד יש הרבה אנשים שעולים עם השאלה אותי בראש, השאלה של הבחירה עולה לכולם. כולם עולה להם השאלה אותי. לכאורה, מה אמור, תגיד לך כבר, חשבו על זה כבר. השאלה של הבחירה כבר חשבו. לכן, תדע לך שיש כבר תשובה לזה, אבל התשובה אותי שאלה מאוד, תשובה ארוכה, ולכן, כיוון ששאלה ארוכה, והתשובה שלה מאוד ארוכה, לכן הרמב״ם רק יסתפק להגיד לך שכבר את השאלה כבר הוא יודע, ויש לו תשובה, רק התשובה ארוכה מאוד. עכשיו, יש שאלה שהרמב״ם שואל את זה בפרק ו'. אוי אוי אוי, אומר הרמב״ם, יש שאלה, ואפשר שאומר הרמב״ם פרק ג' הוא עונה אסף את התשובה, הוא לא שואל את השאלה, וזו שאלה נספרת. כי יש שאלה מאוד קשה, כתוב, ואני אחזק את לב פרעה. איך הגיוני שהקדוש ברוך הוא מצהיר שהוא מחזק את לב פרעה? מה זה אומר אני מחזק את לב פרעה? זה אומר שאין לו אפשרות לחזור בתשובה. איך זה הגיוני שהקדוש ברוך הוא מודיע את קבל עם ועדה למשה רבנו, שהוא, וזה נכתב בתורה, ואני אחזק את לב פרעה. איך זה הגיוני שאין לו בחירה? הרי אמרנו שיש לכולם בחירה בשמות, בחומש שמות, פרק ד', פסוק כ"א, שם כתוב מפורש, ואני אחזק את לב פרעה. אומר הרמב״ם, יש לזה הרבה כמה וכמה תשובות לך, הקדוש ברוך חיזק את ליבו ונתן לו את הבחירה. התשובה של הרמב״ם היא תשובה מאוד מפחידה, שכל אחד ואחד מישראל צריך להיזהר מזה, ולא רק מישראל, גם מהגויים. אומר דבר מפחיד, הוא אומר, אפשר שיחטא אדם חטא גדול או חטאים הרבה, עד שייתן הדין לפני דיין האמת שיהיה הפרעון מזה החוטא על חטאיו, אלו שעשה ברצונו מדעתו שמונעים ממנו דרך התשובה, והם מניחים לו רשות לשוב מרשעו כדי שימות ויובד בחטאיו, בחטאים שעשה. הוא שהקדוש ברוך הוא אומר על ידי שהיה השמן לב העם הזה ושבר עפר וכו'. וכן הוא אומר ויום על האביב וכו'. ואז הוא מביא את הפסוק, כלומר חטאו ברצונם ירבו לפשוע, עד שנתחייבו למנוע מהם התשובה שהיא המרפא, לפיכך כתוב בתורה, ואני אחזק את לב פרעה. למה? לפי שחתם מעצמו תחילה, והראה לישראל הגרים בעתו, שנאמר, אבל נתחכם עליו וכו', נתן הדין למנוע ממנו התשובה, שנפרעים ממנו, לפיכך חיזק, הקדוש ברוך הוא את ליבו. מה זאת אומרת? פרעה כל כך הוא הרשיע, הקדוש ברוך הוא בתחילה נתן לו את הבחירה. כיוון שהוא המשיך להרשיע עוד רשע ועוד רשע, הגיע למצב שהוא הרשיע הרבה, רק הקדוש ברוך הוא יודע מה זה נקרא הרשיע הרבה, עד שניקח ממנו כבר התשובה. איי איי איי, מה יש לך שאלה רבי יוחנן? כן, אדם שנולד בברית,
התינוק שנולד. אז למה אין לו בחירה גם? שיעשו לו את זה בגיל 13-14, שהוא יודע שהוא הולך שאלה עוד שערה. איזה שאלה חזקה. תדע לך, זה שאלה מאוד חזקה, אני אפרש את השאלה של הרבי אלחנן. הרבי אלחנן שואל שאלה חזקה, למה את כל התרי"ג מצוות הקדוש ברוך הוא עשה אחרי גיל 13? דהיינו, כל התרי"ג מצוות אדם יש לו בחירה, הוא יכול להחליט כן, לא, שחור, לבן. חוץ ממצווה אחת, מצוות עשה חשובה מאוד, שהיא מצוות ברית המילה. דרך אגב, יש שתי מצוות ביהדות שכל היהודים עושים אותם, רובם, 90% ומשהו. זה מצוות ברית מילה, כולם כמעט עושים, אפילו גויים יש. ועוד מצווה אחת, יום הכיפורים. ידוע שהזיהום במדינת ישראל הוא היום המזוהם הכי פחות מבחינת העשייתית עם כל הרכבים, וזה ביום כיפורים. ממש, ברוב העולם, אפילו זה חוק מדיני פה, רוב הארץ, סליחה. כאילו, המדינה. זה חוק מדיני שאסור להפעיל דברים ביום הכיפורים. יום הכיפורים זה משהו מאוד גדול, וכולם מכבדים. ואחד מהם זה ברית מילה. באמת למה ברית מילה? הקדוש ברוך הוא כמו של רבי אלחנן, שאלה מאוד יפה. איפה הבחירה? למה גם את יום הברית מילה הוא לא עשה את זה בבחירה? בוא נענה לזה, זה גם מתחבר לנושא שלנו. מה זה אומר? הרמב״ם פה, הרי מה הרמב״ם אמר על הרמב״ם? הרמב״ם אמר שפרעו נלקח מפרעו עניין של הבחירה. למה נלקח ממנו הבחירה? כיוון שהוא הרשיע הרבה, אוקיי? תבוא מישהו שאל אותי, אמר לי, לא הבנתי, עדיין השאלה במקומה עומדת, למה הקדוש ברוך הוא לקח ממנו את הבחירה? בסדר, הוא הרשיע הרבה, אבל למה לקח ממנו את הבחירה? מה הוא עשה? איפה הבחירה? עדיין השאלה חזקה. בסדר, זה העונש, איזה עונש? עונש כזה גדול? זה העונש שקשה לתפוס כי לכאורה. אתה לוקח ממנו את האפשרות לחזור בתשובה? דרך אגב, הדבר הזה עבור לו תארץ הרבה קושיות. לפעמים אתה רואה אנשים, חילונים גמורים. עוברים עליהם כאלה דברים, אתה אומר, איך הבן אדם הזה לא מערער תשובה? כאלה איסורים באים אליו. אשתו עוזבת אותו, הילדים שלו חולים, הבן אדם יכול להיות שהוא מערער. יכול להיות שהוא מערער, אבל הדיבורים שלו לא קרובים אפילו. אתה רואה אותו, איך הוא ממש עדיין כופר בקדוש ברוך הוא. אתה אומר, איך הוא יכול לקפור בקרות ירמה? לפחות תגיד, אני מסופק. אפילו לא מסופק, אתה אומר, איך החילוני הזה? לא הגיוני. אני אומר לך, לפעמים אתה רואה בן אדם, אתה אומר, תשמע, יש לי ספק, איך כל מה שעובר עליו הוא עדיין לא חושב שאולי יש אלוקים? אפילו אנשים עברו... אנשים אפילו עברו מוות קליני, והם עדיין נשארו כופרים בקדוש ברוך הוא. איך זה הגיוני? התשובה היא כמו שהרמב״ם כותב. הרמב״ם פה אומר יסוד עצום. יכול להיות שמאנשים האלה נלקח האפשרות לחזור בתשובה. שם ירחם. אדם צריך להיזהר שלא יגיע למצב הזה. שם יילקח ממנו כבר האפשרות לחזור בתשובה ברמינה. זה מסוכן מאוד. כל פעמים לחזור לענייננו. נשאל את השאלה, באמת איך הקדוש ברוך הוא לוקח את הדבר, את התשובה? איך הקדוש ברוך הוא לוקח את התשובה? יש תשובה מאוד יפה. אדם נסע עם רכב, רכב ככה יקר, עולה כמה מיליונים. איזה רכב אתה אומר, רבי אלחנן, איזה רכב? לא מבין ברכבות. לא מבין, יפה, הכי טוב בעולם. רכב הכי יקר בעולם, אוקיי? רכב מאוד יקר. נסע ככה ברכב שווה כמה מיליונים. אוי, נוסע ככה, יש אותו יחיד במדינה, בא עובר מאחריו איזה רכב סוברו מסכן ככה, מתקרב מאחורה, מרוב שהוא הסתנבר מהרכב של השני, לא שם לב לכביש, מה עשה? נתקע ברכב, מעף לו חצי מהבגאז'. וואו, של הסוברו אמר, מה עשיתי עכשיו? יעבוד כל החיים שלא להספיק לחסות לו את הפנס. לא ידע מה לעשות, כמעט התעלף. ההוא השני יצא איזה אחד ג'אבר מאז הרכב, מי זה נגע לי ברכב, מסתובב על הסוברו, אמר לו, אתה הרסת לי את הפגש ברכב, אתה צריך ללכת למכור את חברת סוברו כדי לקנות לי את הרכב שלי. וואו, אמר לו, לא, אל תגזים, אבל מה עשית? אמר לו, אני לא יודע מה להגיד לך, יצא ההוא של הסוברו, ההוא של הרכב של הסוברו. אמר לו, תקשיב, אני מבקש ממך סליחה, מכילה וכפרה, אני במבה לא יעשה את זה. אני מתנצל, התחיל לבכות לו, פעם בא אני לא יעשה את זה. מה אתה אומר רב אלחנן, מה הוא יגיד לו? מה הוא יגיד לו, מה אתה אומר, מה הוא יגיד לו, טוב אני סולח לך? הוריד לו את הפגש שזה כמה מיליונים? לא, תחשוב מיליון, אדם הוריד לו פגש ששווה כמה מיליונים? אוקיי, הוא בא יוצא, אומר לו, תשמע, אני מבקש ממך סליחה, יגיד לו, טוב, אתה יודע מה, יאללה. הוא אמר, המכונה שלך יאללה סם, כן? שכזה דבר? מה זה שתיוצא במשך? רק אם הוא עושה כזה לא, או שהוא פסיכיאטרי, אין כזה דבר. יגיד לו, תקשיב, בוא נסגור את זה בינינו, אם אתה לא רוצה לקרוא אותך להם... רק אם הוא בבסלי. אם אתה לא רוצה לזמין שוטר, בוא נסגור את זה בינינו בכמה שצריך בעלות, איך שומעים. אין כזה דבר, מי סלח על כזה דבר?
אין כזה דבר. עכשיו, כן, ברור, אנחנו מתכוונים. הבבא סאלי גם לא יקנה כזה רכב. אנחנו מתכוונים על בן אדם רגיל. אוי, מה הכוונה? ברור שהוא לא, ברור שהוא לא יסלח לך כזה דבר. איך זה הגיוני? הוא לא יסלח לך כזה דבר בחיים. לא יסלח, אין כזה דבר. לכאורה, ככה היה צריך עוד גם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מביא חיים לבן אדם. חיים נשאר יותר מאלפי רכבים. ואדם מה עושה? עושה חטאים בר מינן. ואתם צריכים להבין שכל חטא אומר הנפש החיים ברבי חיים מבלוז'ין. דבר מפחיד. הוא אומר, אתה עושה פה דברים שנראים גשמיים, גלל לך בשמיים לשובר עולמות. זה יכול להרוג אנשים בכבולות. אנשים שנמצאים בסכנה יכול לקטריג עליהם. וכן להפך, אדם שעושה מצוות יכול לחיות עולמות. להחיות אנשים שנמצאים בסכנה, יהודי שנמצא בסין, שיש לו איזה חיידק חס וחלילה, יכול מישהו שקשור, נעלם מהחיידק בזכות אותו מצווה שאותו בן אדם עשה. אדם לא יודע, דברים כאלה קטנים יכולים להפוך עולמות. אדם צריך להבין שכל דבר קטן זה שווה מה זה מיליונים, מיליארדים, טריליארדים. עכשיו, אדם שעושה עבירה, אתה יודע, מי מחיה את הבן אדם בתוך העבירה? מי מחיה אותו? הקדוש ברוך הוא, ברוך. אומר, כדומה לי הבעל, התומר דברו, אומר, החסד הגדול שאדם עושה לבן אדם, שהקדוש ברוך הוא עושה לאדם, שהוא מחיה אותו בשעת העבירה עצמה. מי לא הורג אותו? לא, ברור, מי מחיה אותו? הקדוש ברוך הוא, כי יכול להביא את הכל עושה את העבירה אפילו ברוב הבחירה. עכשיו, אדם שעושה עבירה בעיקרון, בלי שום ספק, זה כמו אדם שנכנס למישהו בפגז. באותו רגע צריך לחטוף פיצוץ, לא יש לי יותר לסליחה מכילה פעם בה אני לא יעשה. עשית עבירה, תחטוף פיצוץ. בא הקדוש ברוך הוא ונתן מתנה כזאת גדולה, שאנשים לא יודעים איזה מתנה גדולה, זה התשובה. שמי שילמד ללכות תשובה ברמב״ם, דרך אגב הרמב״ם יש לו בלכות תשובה 10 פרקים, רמז ועשרת הימי תשובה. לא פשוט, יש לו, אומר הרמב״ם, מי שעשה זדונות נפחים לו לזכויות, יש לו תשובה מהאהבה. אתם יודעים איזה זדונות נפחים לו לזכויות? אדם עשה עבירה בזדון יכול להפוך את התשובה, על ידי התשובה את העבירה לזכות. זה דבר שאי אפשר לתפוס בכלל את, את, את המעלה של התשובה. איך הקדוש ברוך הוא נתן לזה לעם ישראל, זה מתנה גדולה שאין כמוה. אבל זה בתור לא לשכוח, זה בתורת מתנה. זה מה שאנשים לפעמים שוכחים, שתשובה זה מתנה, למה? כי זה לא הגיוני, כי דבר לא הגיוני. על מתנה לא שואלים שאלות. אין שאלות על מתנה. לכן, בעצם השאלה לא מתחילה, מה שאלת לכאורה, מה שאלנו פה על פרעה, למה הקדוש ברוך הוא לקח לו את התשובה? אתה יודע למה הוא לקח לו? בכלל תשאל למה הוא נתן. זה מתנה. יש מצב שהוא לוקח את המתנה. תגיד לי הרב אלחנה, אם מישהו לא מביא לך מתנה, אתה שואל למה אתה לא מביא לי מתנה? אין כזה דבר. אין כזה דבר. מישהו לא מביא לך מתנה. אם הוא מותח בו שישר את המתנה, מותחים באשים שישר את המתנה. שנייה, בוא נגמור את הדבר הזה. אין, יש כזה כלל, אין שאלות על מתנות. כן, ברור. עכשיו, ברגע שהאדם הרשיע הרבה, פשוט אומר לו, הקדוש ברוך הוא לוקח ממנו את המתנה. מה הכוונה? זה לא דבר שהוא חובה של הקדוש ברוך הוא. זה לא דבר שהוא חייב כביכול להביא לו. זה דבר שהוא הביא לו את זה בתורת מתנה. ברגע שהבן אדם הרשיע, הוא לוקח ממנו את המתנה. ואז אומר לו, בכלל אין שאלה. השאלה היא בכלל לא מתחילה. מה השאלה הייתה? למה לקחת ממנו? כי זה היה מתנה בכלל מההתחלה. ברגע שהוא מרשיע, הוא עושה נגד הקדוש ברוך הוא, ואמר, אבא נתחכם, מה לא? חכמים דרשו מזה לא, זה לקדוש ברוך הוא, כי בכל פרעה הוא אמר, אנחנו מתחכם לקדוש ברוך הוא. למה מה הוא תמיד אמר, אנחנו, הוא אמר שהוא לא יעשה יותר מבול, בוא נעשה לו במים, ככה שהוא לא יכול לטפל בנו. הכל פנים, עכשיו נחזור לשאלה שלך רבי חנן. זה גם פה, השאלה היא כביכול מוטעת מעיקרה למה. מה השאלה הייתה, למה הקדוש ברוך הוא עשה לנו את מצוות הברית המילה, בלי בחירה, תשאיר אותה כמו כל המצוות, כל התרג מצוות, עם בחירה. תראה לנו כמו כל התרייל, ולמה זה אחד מהתרייל. התשובה היא לא, בעיקרון, תדעת הרבי אלחנן, בעיקרון, כל התרי"ג מצוות היו אמורים להיות בלי בחירה. אתה מבין מה אני אומר לך? אתה מאמין או לא? היה צריך להיות כמו תגיד לאדם הולך ברכב, יש לו אין כניסה, תמרור אין כניסה. אתה מכיר מה זה רכב אין כניסה הרבי אלחנן? יפה מאוד. הוא בא לשוטר, השוטר אומר לו, עצור! הוא בא לשוטר אומר לו, תשמע, אני לא מאמין בזה. באמת אני אומר לך, אני לא מאמין, לא מאמין בכל הכללים של המדינה. מה השוטר אומר לו? ואז הוא אומר לו, מה אמרת עכשיו השוטר? אני לא מאמין, אני אומר לך, אני לא מאמין, זוזו תן לעבור, תן לעבור, לא מאמין בשטויות האלה, אתה מאמין בתמרורים? לא מאמין בזה, עזוב, תגדל אחי, תהיה נאור. אתה אומר לו, או שתטוס או שתלך לכיוון, או ש... תקשיב, נשמה, ישר, לא מאמין, אין כזה, לא מאמין, זה חוק! בעיקרון, ככה התורה הייתה אמורה להיות, בכל החוקים, כל התרי"ג מצוות היה אמור להיות כמו אין כניסה, זה ברור! הכל היה צריך בלי בחירה. למה הקדוש ברוך הוא עשה בחירה? שכר, מה? בשביל שיהיה שכר לפעמים. בשביל שיהיה שכר, ולמה משנה שכר כמו שפעם הסברנו שהעניין של השכר
זה בעניין כדי שיהיה לבן אדם עולם הבא, כדי שיהיה לו לא נעמד כסופה. זה כבר נושא אחר לגמרי, למה הקדוש ברוך הוא עשה שכר ועונש, זה נושא אחר לגמרי, לא ניכנס לזה עכשיו. אבל העניין הוא, למה הקדוש ברוך הוא לקח מצווה אחת ועשה אותה בלי בחירה, כדי להגיד לך, תבין, את המצווה הראשונה שלך בחיים אתה עושה בלי בחירה. ודרך אגב, שזה המצווה הכי חזקה לבן אדם, המצוות ברית מילה, אדם לא יכול להוריד אותה. הורדת חלק מהגוף, נגמר, עשית את המצווה, אי אפשר להחזיר את החלק הזה. למה? אדם לא יכול להחזיר את המצווה, לחזור, אי אפשר. אי אפשר, אפשר אולי לעשות להסתיר, אבל ברית מילה ישאר הבן אדם חקוק תמיד. לא משנה, הוריד את הבגדים, יעשה מה שבא לו. הוא יישאר תמיד עם ברית מילה. זה מצווה מאוד חשובה, זה נושא גם אחר לדבר על ברית מילה, אבל מה להגיד לך, את המצווה חשובה מאוד, ברית מילה, כי אות יביני וביניכם, מצווה היא אות ביניכם מהקדוש ברוך הוא. לקח אותה להראות לך שתבין, שכמו שמצוות ברית מילה היא נעשתת בלי בחירה, את המצווה הראשונה של החיים, תבין שכל התרי"ג היה אמור להיות ככה. לכן הקדוש ברוך הוא לקח מצווה אחת, בתחילת החיים של הבן אדם, ועשה את זה בלי בחירה, להגיד לך ככה כל התרי"ג אתה צריך לעשות. אמנם אני נותן לך את הבחירה, אבל אתה צריך להרגיש, לא להתחיל בכלל את הוויכוח, ממתי הצער הבא מתחיל לעבוד על הבן אדם, ממתי שהוא מתחיל להגיד אני אעשה או לא אעשה. אם אתה מההתחלה אמרו לו אני ספק, תגיד לי שבן אדם ספק האם הוא יכול לשתות אקונומיקה או לא. פעם מישהו אמרו, איך בא לשתות אקונומיקה, איך בא לשתות אקונומיקה? קחו אותו לפסיכולוגיה, נכון או לא? למה היה לו בכלל ספק? זה רע. אם אדם היה רואה את כל התרי"ג מצוות בתור על, לא היה בכלל את השאלה אם להתחיל או לא להתחיל. ככה זה היצר המתחיל מהמקומות הספקות. עמלק גימטרי הספק, מאיפה הוא מגיע ממקומות של השאלות. לכן מה הקדוש ברוך הוא עשה? לקח מצווה אחת, אמר לך, תעשה אותה בתחילת החיים שלך, שתבין שאת כל התורה אתה אמור לעשות בלי בחירה, בלי שאלות. מי שיש לו שאלה, שילך ישאל. אבל באופן תיאורטי, כמו שקראנו ברבי נחמן, אמונה היא מתחילה בלי שאלות. אתה צריך להאמין בקדוש ברוך הוא. יש ידיעה ויש אמונה. שמות יבוא לדעת. בדיוק, יפה מאוד הרב אלחנן. באמת שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להתקרב לקדוש ברוך הוא, ולאהוב אותו יתברך. איך אמרנו? הקדוש ברוך הוא אוהב אותך? תחזיר לו אהבה. אתה זוכר את זה? שרים לו שזכינו. רבי אלחנן, בבקשה.